שלא היה מישהו או שניים שעשו את התרגיל. זה עניין של ועדת פליטה, זה עניין של להריח, דרך אגב גם אנשים שעברו ועדות, לא יודע, השמה. כנראה לא עברו. זה לא, זה עניין של המנהלה. זה תמיד יכול להיות, זה לא קשור בנושא העקרוני. וביום שישי, אני לא יודע אם ביום שישי הזה, תבוא הצבעה עקרונית. האם אנחנו בעד לפתוח את הסיפור הזה של פליטה, או לעשות איזה מנות בנות, ואלוהים גדול בזה. רגע, יעקב, אחרי זה פוגל. לא, מנהלת הבנייה תבורך, כי הדוגמה של השרה מזרשים של היום, אם היה לי בנות כבר, זה נמשך ונמשך, כי אין מי שיטפל בזה, אין. לא המזכירות ולא אף אחד. אז יופי, המנהל יקום ויצטרכו להחליט על המרכז, אבל צריך להגיד את זה לציבור קודם. תסלחו לי, זה כל הסיפור. המרכז יבוא. פוגל, בבקשה. עוד יש לי שאלה. האם מה שהמזכירות מציעה, את מה שאני הבנתי שכוחי אמר, אנחנו עושים רשימה, ומכאן הכל סגור. אף אחד לא נכנס. לא, זה נוגע את התקנון. נוגע את התקנון. אני שמעתי את זה, אני רוצה שזה יובא. לא, אני נוגע את התקנון. למה הפלט? לא סוגר. לא, התקנות, הכל פועל בפני עצמם. אבל לא ל-200 קדימה. לא, סוגר את ה-23 מקשה, וזהו. 23, אבל לא עוד ועוד ועוד. לגבי שאלת הרשימה, אני לא הזכרתי פה לא רשימה סטטית ולא רשימה דינמית. מה שאמרתי זה שהתוצאה של הקבלה של התוכנית הזאת היא שכל אותן משפחות מוטבות שהן בשלות ולא בשמירת זכויות, למעשה ניתן למצות, או לצערנו הגדול, בנסיבות שיש לקראת המגרשים המוטבים, אנחנו ממש רואים אותה, תמוצא בתוכנית הזאת. במילים אחרות אתה אומר שאני בעניין הזה. לא, אבל אני... זאת התוצאה של הפסקת, נכון. לא, אני אומר, אני לא מקבע את שאלת הרשימה, כי אם הדיון בזה מתייתר, כי מה שאת אומרת יקרה להערכתי בכל מקרה, ולכן אין טעם לדון בזה פשוט. אבל יש בדברים של כוחי, אני חושב שיש איזושהי הנחה שהיא לא בהכרח מחויבת המציאות. כוחי אומר, אנחנו רוצים לקלוט, ויש קריטריונים לקליטה, וזה מצוין, זה בסדר גמור. אבל מאחורי מה שהוא אומר, הוא גם מניח שאותם אלה שיקלטו, יהיו בהכרח זכאים למגרשים המוטבים. ופה אני אומר, זה לא בהכרח קשור. אלא הנושא של ההטבה הכלכלית הזו, וזו הטבה כלכלית משמעותית, צריכה להיות מחולקת בין החברים באופן שוויוני. לפי קריטריונים שאתם תקבעו, או שאספת הקיבוץ תקבע, אבל חייב להיות על זה איזשהו דיון מסודר בנפרד מההצבעה שהולכים לקיים. זאת אומרת, אין שום בעיה גם להחליט שקולטים, אבל אותם אלה שיקלטו ישלמו 91% ולא 33%, משום שהקיבוץ חושב שההטבה הזאת צריכה להיות מחולקת באופן אחר ולא בהתאם לקריטריונים של הקליטה. קריטריונים של קליטה זה לא אומר קריטריונים לקבלת הטבה כלכלית מאוד משמעותית. ועל זה, לדעתי, צריך לקיים דיון נפרד. יש איזושהי, אני אומר אותם, ההנחה של הקשר הזה היא הנחה שהיא לא נכונה, ואם על זה ההצבעה, אני חושב שזה דבר שהוא לא נכון לעשות. התקנון קובע יובל כאן, זה סדר של השיעור. וזה ההטבה בעצם. המנהלת היא מצומצמת מדי, אני לא מתווכח על ההרכב, אני חושב שצריך להכניס שם לפחות עוד שני אנשים, שיהיה רחבה יותר, תייצג יותר אנשים. זה הדבר השני. לגיטימי. האם בעצם שמירת הזכויות, שקנה כל אחד ששמר את זכויות לבנה, היא ניתנת לערעור, יכול לבוא גוף כזה, עוד שנה, שנתיים,
כן, איזה מחתרת על, ולהגיד, חבר'ה, אתם מחזירים לכם את הכסף, אין שבירת זכויות. תראה, אחד, אני לא בדקתי את זה, אני מניח שבגלל שיש פה לא רק החלטה של הקיבוץ, אלא גם זה היה כמובן בהסכם של הקיבוץ עם המשפחה והעברה אקטיבית של כסף של המשפחה, אז אני לא מדבר על משהו אקסוגני, אם אחר המינהל יגידו מצמצמים 234 ל-150, זה אני לא מדבר. אבל ברמת ההחלטות הפנימיות, נראה לי שהזכות היא לא רק זכות שניתנה ברמת השפה לדרור, ודרור הצביע ואמר אני רוצה, אלא היה אקט פוזיטיבי של הקיבוץ לחתום הסכם בילטרלי עם החבר, שהחבר מול הקיבוץ, והחבר גם שילם את הכסף, בעצם מילא את חלקו. אז אני לא יכול להגיד, א', יכול להיות תמיד שיאתגרו את זה, יש אנשים שמתפרנסים מגבורה. בסדר, זה יכול להיות, אני מעריך שהזכויות שלכם, שוב, אני חוזר ודברים אקסוגנים, אבל ברמת הקיבוץ או ברמת חברים או קבוצה של חברים שתערער את הדבר הזה, אני מעריך בזהירות שמצבכם הוא איתן ויציב. דרך אגב, יותר מזה אני אגיד לך, הנחת העבודה והדברים האלה, כשדברים כאן מגיעים לדיון משפטי, היא שאם יש מיעוט, כדוגמת המקרה הזה, הרי מחר רוב חברי נחשון אין להם שמירת זכויות, בסדר? ש-20 וכמה שהראיתי ויש 200 ומשהו חברים. אז אם מחר מתהפכים על הדבר הזה, אז בדרך כלל בתי משפט נחלצים לנושא של עושק המיעוט. לא, יש מה שנקרא עושק המיעוט. אתה אומר, אני לא, זו הייתה החלטה שהתקבלה קולקטיבית והקיבוץ הזה, הוא לא יכול עכשיו מאיזשהו אופנה חולפת או איזשהו רוב מקרי, אז אני לא יכול להגיד לך שזה הרמטי ב-100%, בטח לא בדברים מחוץ לקיבוץ, אבל להערכתי, בהינתן המגבלות שרותי ציינה קודם, אני לא רואה איך הקיבוץ מפקיע את הזכות הזאת. אני רוצה עוד משהו קצת לחדד. הנושא של ה-234 והגדלת היישוב ב-350 הוא תהליך ארוך מאוד. זאת אומרת, צריך להבין שנחשון יש לה תב"ע מסוימת ויש לה קו כחול שמגדיר את היישוב. וזכותנו לבקש לפי תמ"א 350 הגדלה של היישוב כדי לממש את ה-350 מגרשים. עכשיו, זה תהליך שלוקח לפי דעתי לפחות 10 שנים. לפחות, אם לא יותר. אז אם חושבים, אז רוצים להגיד איזשהו תהליך, צריך להתחיל עכשיו. נכון, לשנות ייעוד, לצורך העניין מחקלאי למגורים, במדינת ישראל היום, זה גם כרוך בפרוצדורה ארוכה, יש גם אג'נדה מאוד ברורה היום של מינהל התכנון, של מינהל מקרקעי ישראל, לצופף, וזה כבר כנראה בעתיד לא יהיה מגרשים של 400 או של 350, אז נכון, אפשר לעשות, באמת, א', התחלתי מלהראות את האילוצים, אבל מה שדרור אומר זה נכון, ההפשרה העתידית, אם רוצים רגע להסתכל, זה דברים שצריך להתחיל אותם היום, אגב, עשי... זה לא תוכנית של המנהלת. זה נכון, ואני אגיד יותר מזה, גם ההיסטוריה מלמדת שהדברים נהיים יותר מסובכים, והדרישות של הרגולטורים יותר מחמידות, והמגרשים יותר צפופים, ולכן מה שמתחילים היום, אם יבשיל בעוד 10 שנים, אז טוב שזה יהיה, ולא יתחיל בעוד 10 שנים, יבשיל בעוד 20 שנה. זה המצב, אורי בבקשה. כן, אני בתוך הרי המזכירות, אני עכשיו יושב פה ואני לא ממש מבין בעצם על מה אנחנו הולכים להצביע, אוקיי? במזכירות זה היה לי די ברור, עכשיו שאני מסתכל על זה עוד פעם ואני חושב, לא ברור לי על מה עשה הקיבוץ ועל מה ההצבעה. אני לא חושב שצריך להצביע על ההחלטה הזאת של ה-23 או whatever מספרים, כדי שלא למסמר את עצמנו לאיזושהי בעיה, שאחרי זה בעתיד אנחנו נראה שזה לא פיזבילי ואנחנו רוצים עכשיו לשנות את זה בגלל כל מיני דברים, ואני צריך עכשיו לחזור לשיחת קיבוץ ולהתחיל עוד פעם כל מיני הצבעות. זה נראה לי דבר שהוא טעות להצביע עליו. מה שכן צריך להצביע זה אולי על כיוון, על המנהלת, ולא למסמר את עצמנו, אז לא מבין על מה אנחנו יכולים להצביע. אני אסביר לך. המנהלת היא גוף ביצועי. בסדר. זה מסביר. אחרי שהייתה מזכירות, ואני עכשיו אומרים, אני הצבעתי על המזכירות. רגע, אבל אני חושב שאני לא מבין על מה אנחנו יכולים להצביע. אני אענה, זה לא שומע, זה לא גור מלא. רגע, דבר שני, אני חושב ש... לא גור שקבל החלטות. פני, פני. שיחלקו את הדבר הזה, זה יביא קצת... כן, יש לי את זה בטלפון. מי
אני רוצה להזכיר לכולם איתה החלטת מזכירות. אומרים, אולי הוא לא זוכר את זה, אבל ב-26-2 זה היה ערב הקורונה, הייתה החלטת מזכירות שקולה והכל, שלקחה בחשבון את כל התהליכים האלה, ואמרה, שונה אחת, רשימה אחת, ולהוריד את נושא הקליטה מסדר היום של הקליטה. עוד פעם, בואו נפסיק רגע לקרוא להגיד קליטה, קליטה זה מכבסת מילים למבלן. דבר ראשון. אבל כבר אמרנו 10 פעמים שאין פה רשימה, כי אם אתה עושה רשימה אז כולם פה עכשיו יכניסו גם את הילדים שלהם שעוד לא נולדו, ועוד פעם הילדים, אנשים שיש להם ילדים שניים ושלישים, עוד פעם יגיעו לסוף התור. אין רשימה. נכון, עכשיו הולכים רוצים לפתוח פרויקט, כל פרויקט יש לו את הרשימה שלו, שזה מה שכבר יאיר מנסה להגיד פה כמה פעמים. אם עכשיו יפתח פה הפרויקט של ה-23, מה? זה מה שענה הוא עד היום. נכון, ואין שום החלטה שמשנה את זה. נכון. יש. אין החלטה שמשנה את זה. אתם החלטתם החלטה שמשנה את זה. רגע, אני אתם במזכירות החלטתם לשנות את ההחלטה. אז אני חוזר, אז כל אחד יכניס את הילד שלו שגם עוד לא נולד, וזה מייתר את ההחלטה הזאת. סליחה, אתה החלטה לבנות רק בכדורגל. אתם שיניתם, אתה, לא אני, אתם שיניתם את ההחלטה הזאת. ואמרתם לא, לאור הלחץ החברתי, עכשיו אנחנו, כמו שהציג אותו, אנחנו משנים את ההחלטה ואנחנו מחליטים מחדש לעשות שכונה אחת, רשימה אחת, להוריד את התוכנית של התוכנית בסדר היום. לא, רגע, על מה עכשיו אנחנו עושים? רגע, שנייה, תנו לי רגע, אני אנסה, דקה, אני שנייה אחבר את הדברים. רגע, אחד, אנחנו לא משנים את הכללים.